זה עכשיו 5, תראו איזה יופי של שמיים. זאת אזור חדש בדרום נתניה, הרבה בניינים חדשים. יש פה גם בית כנסת גדול, והולכים לפנות עוד בית כנסת אחד. זה למזרחים, השני יהיה לאשכנזים, לכל אחד משלו. וחוץ מזה, רואים פה את הים, ובצד השני רואים אמנם רק חלק קטן, אבל פה יש קניון מאחורי זה, גדול מאוד, ועם חניה מאוד גדולה. ויש פה קאנטרי, ויש פה סביב להתעמלות, וזה אזור מקסים. ועכשיו הולכים פה לפנות על חוף הים, מלון של 9 קומות, 5 כוכבים, עם בריכה גדולה, ועם פארק גדול, ועם מתקנים להתעמלות, ויהיה פה יפהפה. וקצת יותר צפונה בונים שירת הים, גם שכונה חדשה, ושם יהיה מרינה, אז כדאי לכם לבקר פה, חבר'ה. זה בדרום נתניה, אזור באמת חדש ויפהפה.